שלום יוטיוברים, אני אלמד אתכם איך לעשות מכונת זומבים. תראו, אתם שמים ככה פולטן 2 בלוקים מלפניו, תראו, ואז הולכות לחץ 2 מתאים לכיוון הזה, 2 מתאים לכיוון הזה. עשיתי את זה לפני הסרטון בגלל שזה עשה לי לאגים כשעשיתי את זה. אוקיי, תראו, אתם שמים 2 שהתחברו לפה ו2 שהתחברו לפה. אתם מדליקים את זה עם לפיד רדסטון ושוברים אותו. אז אתם צריכים בשיא המהירות לשבור ולהחזיר. אתם רואים, עכשיו זה מהבהב. עכשיו נגיד ניקח המון של הרבה ביצים, למשל גם של ישות ושל... אוי, רגע, צריך 64. את אפשר להוריד כבר. וגם כזה, ואנדרמן, ועכביש נגיד, וסקלטון. תראו, אתם שמים אותם בתוך הפולטן. אוי, טעות. אוקיי, עכשיו לוקחים רדסטון, מחברים את המכונה לזה, ואז זה מוציא לכם מלא זומבים. הכי מגניב לעשות את זה בלילה. אתם רואים? זה מוציא מלא זומבים. טוב, ובעצם זהו.